רגע, עכשיו. שיר במקלחת, עמוד 46, מנגינה על פי שיר פרטיזני. במקלחת בחור עונג נחמדה, עין לה קרצתי הנה בואי ילדה. הירח מצטחק ואני אותך חובק, ומיד הוציאת לי את ידה. אך יצאנו לטייל, תפסתי עמדה, והתחלתי ללטף ברוחת ידה. מחשבה נאה זממתי, בנשיקה אותה חיממתי, ומיד עברתי כל גבול גם מידה. הילדונת נבהלה ונפחדה, את ידי הורידה בתשובה חדה. אוי בחור בחור עליז, אל תהיה כל כך פזיז, קמתי והלכתי לחפש חדשה. סוף.